חזרנו אליכם, ישראל הבוקר, ואנחנו באמת לקראת שנת הלימודים החדשה. אתם רואים, מתחילים לשוחח קצת יותר על הנושאים האלה, וגם כמה מקרים מצערים קורים לצערנו במערכת החינוכית, ולא רק בתחילת שנת הלימודים. אנחנו רוצים להגיד שלום ובוקר טוב לעורכת הדין רחל סגל, מנהלת מרכז הסיוע ומיצוי הזכויות של עמותת קשר, הבית של המשפחות המיוחדות. בוקר טוב. שלום ותודה שאת איתנו. אז אני מבינה שאת מלווה סיפור של אסתר לסקוב, אימא של שניאור, שהובחן לפני חצי שנה על הרצף. מתחיל בכיתה א' בשישי הקרוב, וכבר 3 שנים שאתם מנסים להעביר את שניאור לגן שפה שיותר קרוב אליו ולא מצליחים. בואי ספרי לנו את המקרה ומיד נשוחח גם עם האמא. שניאור הוא ילד שמובחן על הרצף האוטיסטי, הוא עולה לכיתה א'. המשפחה גרה בדרום העיר בירושלים. 3 שנים שהם משובצים בצפון העיר בירושלים. התוצאה היא נסיעות ארוכות כל יום. מהדרום לצפון זה ממש לדעתי יותר משעה. בדיוק, בדיוק. בכל כיוון. מדובר לא רק ילד עם קושי ויסות חושי, עם חרדות שקשה לו, הנסיעות קשות לו, מדובר גם על קושי התנהלות של משפחה שצריכה יום יום לפעמים להסיע את הילד למרות שיש לו הסעות, ילד שלא תמיד מסכים לעלות להסעות, יש לו חרדות כאמור. מדובר על ניתוק חברתי של הילד, מדובר על קושי תעסוקתי של ההורים. ההורים מנסים שניהם לנהל מערך סדיר במקום העבודה והם לא מצליחים. הם צריכים יום יום להתנהל אל מול הקשיים. אני רוצה ברשותך לצרף בשלב הזה של השיחה את האמא אסתר לסקוב, אמא של שניאור שנמצאת איתנו. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, תודה שאת איתנו. אז מעבר לאתגרים הרגילים של משפחה רגילה, יש פה אתגר גם באמת של צרכים מיוחדים, ולכם הוסיפו קושי על קושי, ואתם באמת צריכים להתנהל בצורה לא הגיונית ולהגיע לצפון העיר, מבינה, נכון? נכון. כמה זמן נמשך המאבק הזה? אנחנו כאמור כבר 3 שנים סובלים נסיעות לצפון של העיר. השנה, ההשמה לשנה הקרובה הייתה מרחיקת לכת, תרתי משמע, כלומר לצפון הרחוק יותר, לשכונת נווה יעקב, משכונת קטמון, שזה ממש כבר מרחק שהוא בלתי נסבל עבור הילד, וכמו שנאמר, מקשה עלינו מאוד מאוד. להתנהל כמשפחה. בסביבת המגורים שלכם, אין את המסגרת המתאימה לשניאור? יש מסגרת בסביבת המגורים שלנו, נפתחו 2 כיתות במרחק של קילומטר מהבית, ועיריית ירושלים פשוט מסרבת לשים את הילד במסגרות. איזה טענה? כשאתם פונים לעיריית ירושלים, מה היא אומרת לכם? מה הבעיה? הטענה היא שכיוון שאנחנו ביקשנו מעבר מהמחוז החרדי, האפשרות היחידה שלנו לשיבוץ היא בשכונת נווה יעקב. אף על פי שלנו ידוע שיש מקום קרוב. רחל, בואי תסבירי לנו באמת את העמדה הזו של עיריית ירושלים. מה פירוש בגלל שפניתם למחוז החרדי, אתם צריכים עכשיו לנסוע 1.5 בבוקר? העמדה לא ברורה לנו. מבחינת שיבוץ יש כללים ויש הנחיות. ההורים בוחרים את סוג המסגרת, ההורים בחרו ששניאור ילמד השנה בכיתת תקשורת. ועדת שיבוץ צריכה לשבץ על פי הנחיות מאוד ברורות, על פי התאמה לצרכיו של הילד, חינוכית, טיפולית, חברתית, ומבחינת קרבה למקום המגורים במקום הקרוב ביותר. בדרום העיר ישנן כיתות תקשורת. ישנן כיתות תקשורת בזרם הממ"ד, שזה זרם החינוך שההורים דו. ההורים ביקשו לעבור מזרם החינוך החרדי לזרם החינוך הממלכתי דתי. הם היו כברירת מחדל בזרם החינוך החרדי. זו לא הייתה בחירה שלהם מלכתחילה. זו זכותם לעבור לזרם החינוך הממלכתי דתי, ולאחר המעבר הזה זכותם לקבל את מקום הכי קרוב לאזור המגורים שלהם. אין כאן כל שיקול אחר שצריך להנחות את המערכת. חד משמעית, אסתר, בעצם במה זה כרוך המרחק הזה? אנחנו מבינים שיש פה כמה וכמה קשיים, החל מהקושי של הילד לשבת כל כך הרבה זמן, ועד ליכולת שלכם להגיע למקומות העבודה בזמן. ספרי לנו קצת באמת על ההתמודדות הזו.
כן, אז באמת הנסיעה הארוכה לילדים עם קשיי ויסות היא סבל בלתי נסבל. הם מגיעים למסגרת, שנאור מגיע למסגרת לא פנוי ללמידה אחרי ישיבה כל כך ארוכה. בשעות אחר הצהריים המשמעות מניעה של טיפולים בקרבת הבית, כי אם הוא מגיע בסביבות 5:30 הביתה, אני לא יכולה לקחת אותו לשום פעילות, לא לחוגים, לא פעילות משפחתית, שום פעילות חברתית. כששאר החברים שלו המשובצים באותה כיתה נמצאים בצפון הרחוק של העיר, זה אומר שהוא גם לא יכול להיפגש עם חברים מהכיתה בשעות אחר הצהריים. בבקרים המשמעות היא שאם הוא לא עולה על ההסעה, וזה דבר שקורה הרבה כיוון שמערך ההסעות של עיריית ירושלים הוא מערך כושל לחלוטין. יש המון בעיות עם מערך ההסעות מצד אחד, וגם מהכיוון של שנאור, שהרבה פעמים הוא מסרב לעלות על ההסעה, כי הוא יודע שצפויה לו נסיעה ארוכה, כי הוא רוצה שההורים ייקחו אותו לפעמים, מכל מיני סיבות. מדובר על ילד שגם יש לו מורכבות, אז לפעמים הבוקר הוא בלתי צפוי. כשאנחנו צריכים שנינו להגיע בשעה 8 בבוקר למקומות העבודה שלנו בדרום העיר, לפזר ילדים אחרים למסגרות. אני אציין עוד משהו קטן אני לא יודעת, יכול להיות שהוא רלוונטי ויכול להיות שלא, אבל אנחנו שנינו עובדים של מערכת החינוך, ולכן אנחנו צריכים להגיע ב8 בבוקר לעבודה. המשמעות היא שאם אנחנו צריכים לנסוע לצפון של העיר ולחזור חזרה דרומה, יש ילדים אחרים שנפגעים מהסיפור הזה. כלומר, יש לנו אחריות גם כלפי ילדים אחרים. טוב, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי המקרה הבאמת הזוי הזה. אנחנו נודה לך בשלב הזה, אסתר לסקוב, אמא של שנאור. תודה רבה שהיית איתנו הבוקר. תודה לכם. אני רק אקרא כאן את תגובת עיריית ירושלים. עיריית ירושלים נמצאת בדיאלוג רציף עם המשפחה ומלווה את הליך שיבוץ התלמיד, זאת בכדי שהתלמיד יוכל להתחיל את שנת הלימודים כסדרה בצורה הטובה ביותר. כאשר את באה ואומרת, רחל, הצורה הטובה ביותר היא שתתנו לו ככה קרוב. בואו נקרא את כל התגובה. התלמיד ביקש לעבור מסגרת חינוך, מהחינוך החרדי לחינוך הממלכתי-דתי. למשפחה הובהר מראש כי השיבוץ עבור בנם בחינוך הממ"ד יבוצע על בסיס מקום פנוי, ורק בבית הספר ברנדט בנווה יעקב נמצא מקום. לצערנו, לאחר בחינת הערער שהוגש, נמצא כי בתי הספר אפרתה ורמות נמצאים בתפוסה מלאה. תלמידי החינוך המיוחד זכאים לקבלת הסעה הכוללת איש צוות מלווה, מפתח ביתן ועד לפתח בית הספר, ולהפך, כך שהדבר יסייע להורים ולתלמיד שיגיע לבית הספר בבטחה ובזמן. אני חייב לומר, זו תגובה מבישה. ואני אומר את זה שעבר. זו תגובה מבישה. בהחלט. יש פקידים שיושבים לצערי הרב ברשויות המקומיות ובמשרדי הממשלה, ובמקום לגלות הבנה וחמלה למצוקות אנושיות כאלה, האנשים שם פשוט באטימות מוחלטת מקבלים החלטות שרירותיות. לא יקרה כלום אם יוסיפו לכיתה בשכונת המגורים שלו מקום נוסף בעבור הילד הזה. הכיתות בתפוסה מלאה, אם באמת, לפעמים אני תמה עד לאן מגיעה קהות החושים של אותם פקידים שעוצרים בידם כוח עצום ולא קשובים לשמוע את המצוקות של האנשים הפרטיים. והתגובה הזאת של עיריית ירושלים היא תגובה מבישה, ואני קורא למשה ליאון, ראש העיר ירושלים, להתערב אישית בעניין הזה ולמצוא פתרון. אנחנו מצטרפים לקריאה, חד משמעית, רות. יישר כוח, אחרי מהדברים שהוא אמר, אין לי מה להוסיף, חוץ מלהגיד יישר כוח. אמת, בסופו של דבר, תראו, אז זה סיפור, מערכת בירוקרטית היא תמיד מערכת בירוקרטית, והיא תמיד מנסה למצוא את האיזונים. אבל בסוף אנחנו רואים אנשים, וכשיש בן אדם וכשיש מקרה פרטי, צריך לעשות את המקסימום כדי באמת לעזור לו, וכדי לשים אותו בכיתה הנכונה, ליד בשכונה שלו, ואני בטוחה שאחרי החשיפה שלכם כאן, ובזכות הדברים גם שאמרת, בסופו של דבר יימצא הפתרון, וזה רק יוכיח שיש פתרונות. בוודאי. פשוט לא היו הלבבות במקומות הנכונים. בוודאי, אני מסכימה. המילה חמלה זו מילת המפתח. כמרכז סיוע ומיצוי זכויות שמטפל באלפי פניות, אנחנו נתקלים באטימות, אנחנו נתקלים בחוסר חמלה, ונתקלים באמת במקום שאפשר למצוא את הפתרונות.
ובמיוחד במקרים כאלה שזה זועק לשמיים, הילד צריך להיות משובץ קרוב לבית. ליאור, אני הולך לדבר לטובתך. אני חושב שאתה דיברת מהלב, וגם כראש עיר לשעבר, אנחנו יודעים שבדברים הקטנים האלה, במרכאות שהם קטנים לעירייה וגדולים לילדים ולמשפחה, אין בעיה שאין לה פתרון. טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך, עורכת הדין רחל סגל, מנהלת מרכז הסיוע ומיצוי הזכויות של עמותת קשר הבית של המשפחות המיוחדות שהיית איתנו, ותמשיכי בעבודה החשובה הזו שלך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אחריה אנחנו נהיה עם יקיר זקן, מחבר הספר מסחירה מתוסכלת לעצמאית מצליחה. ננסה לבדוק מה הביא אותו לכתוב את הספר הזה.